היי, מה נשמע? אז ככה, אני תכננתי להגיע לאולפן, לתפוס איזשהו חדר ולהתאמן על גיטרה חשמלית, על כמה בלוזים שאני עובד עליהם, לשם הקלטות, והחדר היה תפוס, וגם האולפן היה תפוס, וגם החדר השני באולפן היה תפוס, אז מצאתי את עצמי אומר, מה שיוצא אני מרוצה. והלכתי לחדר צדדי ולקחתי איתי את הגיטרה הקלאסית, ואני אשאיר לכם שיר. פתאום מצאתי עצמי לנגן גיטרה קלאסית אחרי הרבה זמן שלא נגנתי גיטרה קלאסית. אז כנראה היה איזה עניין שאני אשאיר עם הגיטרה קלאסית. ואני נגן איזה ניגון שהלחין דב קרניבך. שאתמול, במקום הכי פחות, שחשבתי שאני אשמע את השיר הזה, אדם אחד ניגן אותו, השיר הזה. פתאום זה הזכיר לי את הניגון הזה.
yeah.